יש הלכה שאומרת שנכנס אב ממעטים בשמחה, ואם יש ליהודי דין עם גוי, אז ישתמט ממנו באב כי הריע מזלה. המזל לא טוב. הרבה אסונות קרו בחודש אב. ויש שאלה בפוסקים, עד מתי? יש בזה שלוש דעות, וזה ממש מעניין לראות את זה. מגן אברהם מביא בשם רבנו ירוחם, אחד מהראשונים שחיו לפני מאות שנים, עד סוף חודש אב, עד ראש חודש אלול. חודש שלא אמריה המזנה. החידה שחי לפני 280 שנה בערך, הוא כותב עד ט"ו באב, כתוב שלא יהיו ימים טובים לישראל, כמו ט"ו באב, עד ט"ו באב. הבן איש חי, שחי לפני קצת יותר מ-100 שנה, כותב עד 10 באב, שכתוב שרובו של היכל נשרף בעשירי. כל אחד הכיר את השיטות האחרות, אבל למה כל אחד בחר לפסוק כמו מה שפסק? כי יש לנו כלל שאומר, את רוח הטומאה האוויר מן הארץ. בכל דור הולכת הטומאה וקלה, והולכת הקדושה ועולה. אז רבנו ירוחם שחי לפני כל כך הרבה שנים, בימיו ישראל היו בשיא הכאב של הגלות. המגן אברהם זה כבר אחרי שהארי הקדוש עולה לארץ ישראל, רבי יוסף קארו עולה לארץ ישראל, מתחיל כבר כי בא אורך, אז הוא אומר ט"ו באב, והבן איש חי כבר לפני יותר מ-100 שנה, ברוך השם כבר הארץ התחתת פריאה בעין יפה, והכוח של הרשעה עוד ירד. הוא כותב כמה נשאר, מהטומאה הזאת היא אחד מאלף. ובימינו יהיה רצון שכל החודש יהפך לששון ולשמחה לבית ישראל, אמן ואמן.